כאן בכפר היורי גרים הפסטרמיסטים. קהילה שחונכה על אכילת פרוסות פסטרמה מנתח שלם של חזה הודו. נתח שלם גדול מסך על הגב. בעיקר הלחם והפסטרמה מוצב פסל האדם האוכל. זכר לאבותיהם הפוסט-פסטרמיסטים. פריי, תצחיק אותה! לפסטרמיסטים ריקוד עממי עתיק יומין, הפסטרדובלה. הפסטרמיסטים הם שומרי מסורת, המאמינים כי לא צריך לנסוע להודו כדי למצוא את השלם. אפשר למצוא את השלם בהודו. זוגלובק מציגה פרוסות פסטרמה מנתח שלם של חזה הודו. יותר שלם, יותר איכותי. זוגלובק!